לכם מכיכר הבימה, ערב טוב לך, עירית לינור. ערב טוב, שימון. מה שלומך? מצוין, ואתה? באמת, סטנדרטי. לא, תשמעי. אתה עצוב כזה שהם מטטים את שברי המפלגות, ליכוד מתפרק לך בין הידיים. את יודעת מה אם את שואלת? מה שמטריף אותי זה התנהגות המשטרה, גם באפליה כלפי החרדים, איך לא באלפור ולא אף אחד, אסור להפעיל מכתזיות, וחרדים זה כאילו פה הפסולת שלנו, זה כאילו חברה לא נחשבת, אני לא בכלל, לא סתם אמרתי פסולת, ואותו הדבר, הנער שנהרג בתקרית בבנימין, אותו, המשטרה עד לרגע זה לא הוציאה הודעה האם רכב המשטרה נגח בה או לא, ואת יודעת מה? יש לנו ציוצים שקשורים לדברים האלה, בואו נפתח עם זה, אם הוא סיטואיל בטובה להראות אותם, ועירית את תקריאי לנו, בבקשה. כן, זה ציוץ של חנן גרונר, הטיוח של המשטרה מגיע לרמות חדשות והזויות, עכשיו חוקרים את הנערים הפצועים על גרימת מוות ברשלנות, הניסיון להעביר את האחריות מהשוטרים שהתנגשו בהם במכוון ורצחו את אהוביה לנערים הוא פשוט טירוף הדעת. תשמע, המשטרה, אני קודם כל, אני לא אוהבת שכבר אומר רצחו, צריך לברר, המשטרה צריכה לתת דין וחשבון, נהרג, כשמישהו נהרג, בעיקר על ידי המשטרה, זה עניין גדול וצריך לחקור אותו. וגם אם אגב הוא היה עסוק בפעילות פלילית לכאורה, אנחנו זוכרים את כל הארץ כמה על מותו של סלומון טקה, אבל כמו שאז לא הייתי מוכנה שיגידו ישר, לפני ברור, לפני משפט, לפני זה, מסכים איתך לגמרי. אני לא מסכימה. אבל אולי הוא אומר את זה כדי לא רצומת לב, אולי החבורה הזאת מסתכלת על השתיקה של התקשורת הישראלית של כולנו. נער נהרג ממרדף מטופש, אחרי חבורת נערים, הפכו פה את נערי הגבוהות, למחבלים הכי מסוכנים, הם רססים כמה גרפיטי, הם כבר המחבלים הכי מסוכנים, וחייל צהל פחות לראות במחבל. קודם כל, אל תקשור את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. למה? הסיפור למה? של מוטו... למה? התקשורת מכוונת מי האויב? מוטו של אהוביה סנדק. כמו זכרונו אגב לברכה. מוות של אזרחים אחרים מידי משטרה הוא עניין חמור ודורש ברור. לא יכול להתנהל תחת טיוח, לא יכול להיות שחברי כנסת שבאים מהאזור יורחקו באופן פיזי על ידי שוטרים, גם אחרי שהעירו להם שזה לא ככה. אני רוצה לדבר אבל על החרדים ועל המכתזיות, לדעתי יש לנו גם ציוץ בקשר לזה, נכון? כן, יש לנו תכף, שרקי הבא, בואו נראה קודם כל צבי סוכות, ואז אנחנו ניתן לך את כל הבמה שלך. בבקשה, צבי סוכות, אימוסי תועיל בטובה. בבקשה, עירית. אני הקריינית פה, אני הדוגמגישה של אתך. לא, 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 אני יודעת. שימון מחיש את הזקנה האיומה שלו, ולכן הוא לא יכול לקרוא מהמרחק הזה של המסך. אני אקרא. אני אקרא, שב בשקט סבא. השתיקה היא החרפה הכי גדולה, 47 שעות עברו, ואין רבע מילה של שום גורם רשמי מה הגרסה של המדינה לאירוע. אהוביה, בחור ישיבה ונער גבעות, בן 17 שאיבד את חייו, ודממה מוחלטת. משטרה שיודעת להפציץ בהודעות דוברות על כל פגיעה בזרת של שוטר, נעלמת דום כבר 48 שעות על מוות שקרה בגלל השוטרים שלה. עכשיו, אני אומרת ככה... הוא סגן ראש המועצה האזורית שומרון. תשמעי, עירית, יש פה טענה, זה פשוט... הטענה היא שהמשטרה, אני לא אומר רצח, חס וחלילה. אני לא חושב שמישהו ניסה לרצוח פה נער. אני חושב שהמשטרה יודעת להתנהג בבריונות כלפי מיעוטים מוחלשים, ועוד מעט נדבר על מצב השמאל, אחד מהבעיות של השמאל, את יודעת, בארצות הברית, אולי קואליציה של מיעוטים. תרנגולות ורודות. לא, זה קשור לשמאל, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה, כי השמאל היה תמיד דאג, חוזק שלה היה לדאוג למיעוטים. יש פה מיעוטים שהמשטרה והפרקליטות ובית המשפט רומס אותם. תסתכל עליי פה. אתה רואה שמאל, אז אל תצעק על השמאל באוזניי, יבוא שמאלני אמיתי ואותנטי, תצעק. הנה, רק פה. רגע, זו הייתה צעקה עליו. שמעון, אבל קודם אתה אמרת איזה משהו שהיה לחלוטין ריקליני, כלומר לא נכון. למה את אומרת את זה? ולכן אני רוצה לחזור על... מה היה לא נכון? המכתזיות והחרדים. מה לא נכון בזה? או. הבעיה, אכן יש בעיה באפליה של מפגינים ואיפה ואיפה. אוקיי. הטענה שלי, שכל מי שחוסם ציר תנועה, אני מעוניינת שימכתזו אותו בבואש. אמרת שאמרתי משהו לא נכון. האם יש אפליה לרעה של החרדים? מה? מה? לא, יש, לא, לא. יריד, זה הקטע של העיתונים הערכיים כמוך. בסוף את לא מדייקת. במקרה של חסימת הצירים של הפלג הירושלמי, המפגינים קיבלו בדיוק את מה שמגיע להם. אבל מפגיני בלפור לא. אז צריך להתרעם. אז אל תגידי, עשית משהו ריקליני ולא דייקת. כי זה פוגע בישרה עיתונאית שלי. את יודעת כמה חשוב להיות עיתונאי. זה נורא חשוב לי. לא, אבל באמת, מפגיני בלפור, מחולי בגץ, אסור להפעיל מכתזיות בואש נגד מפגיני בלפור. נגד החרדים מותר. למה? ואני אומרת, מכתזיות בואש, אגב, לא בואש. מכתזיות בואש לכולם. וכשאני אומרת כולם, אני מתכוונת לכל מי שחוסם ציר תנועה. סטנדרט אחיד לכולם. בואי נראה את הציוץ של יאיר שרקי. אבל אני כבר אמרתי הכל.
זה נכון, אבל בכל זאת... בוא נראה, בסדר, אני אקרא, בבקשה, כי את חושבת שאני סבא ולא יכול לקרוא? אני יודעת שאתה לא יכול לקרוא. בואי תראי, חצי שנה של לימודים בבלפור, עירית לינור העיתונאית, כן. לא הציעו מהמשטרה כל כך הרבה אגרסיות, כמו חצי שעה של הפגנת חרדים בירושלים. קראת יפה, שימוס. יפה. עכשיו אני שואל אותך, עירית, אם את רוצה להיות טיפה רצינית, למה כלפי מפגיני בלפור, המשטרה נוהגת עם יד של כתיפה, הייתי אצל אורשפיץ, את יודעת מה זה הקונדטוריה? תשמעי, יש להם עוגה שנקראת רד ולווט. תקשיבי, זה משהו מדהים. עדין וטעים. שאלתי למה אתה לא מדבר על תרנגולת ורודה, אם כבר אתה מעמיס הכל על הכל על הכל על הכל. אז קיבלת רד ולווט. כן. אז למה כלפי בלפור זה רד ולווט, וכלפי החרדים, אני לא יודע אם ראית את התמונות היום, זה פשוט מזעזע. אני יכולה לענות את זה. חלק, אני חושב, באמת, התייחסות למפגיני בלפור בתור איזה אליטה מיוחסת שצריך לנהוג בכפפות של משי, וגם, הפלג הירושלמי, הוא מרגיש את עצמו מבחינות רבות, גם מעשיות, כמנותק לחלוטין מהמדינה, מבחינתו לא מתייצבים אפילו בלשכת. אמרת שכל מי שחוסם כבישים צריך כסח אותו. נכון. אני חושבת, מפגיני בלפור מגישים עתירות מדי רבע שעה, והצליחו להשיג בדרכים שהן מפוקפקות בעיניי, ולא מוצדקות, כל מיני פטורים על הפגנות. זה לא בגלל שהמשטרה פוחדת יותר מהאליטה, תסלחי לי, האשכנזית הבורגנית? ככל הנראה גם, אבל אם אתה הולך ומגיש עתירות, ונכון שזוכים ליחס מועדף, אבל אני אומרת, החרדים מהפלג הירושלמי, קובי, קובי, שימון, אני כבר, אני משדרת, אני פשוט... דילך ששימון ויעקב זה לא הולך ביחד. אותו דבר. שימון לא כל כך הסתדר עם יעקב, יעקב כעס על שימון ולוי. אבל אין שום בעיה, תמשיכי. שימון, ריקלין, יקר שלי. או, בסוף השבוע... המכתזיות והבואשים הם מוצדקים לגבי החרדים. ובעוד... בתנאי שזה לכולם, עירית. לא, לא, לא. לא דין אחד לחרדים ודין אחד לשאר. אני מוכנה להתרעם על האפליה, זה כן. יש אפליה. אני לא מוכנה להתרעם על המכתזיות בואש. כלפי החרדים. את יודעת מה לפני שאני ותגיד לי, מפלים את החרדים לעומת השמאל? שנייה. מפלים את החרדים נקודה, זה לא עניין של לעומת השמאל, לא לעומת השמאל, באופן כללי מפלים את החרדים, צריך לדבר על זה. אגב, טעות של השמאל שהם לא דיברו על זה, הם היו צריכים לדבר על זה. הנה. אני מסכים שדין בלפור כדין הפגנות החרדים, ובשני המקרים לא צריכה להיות מכתזית. או לא צריך, אוקיי, צריך, אבל שיהיה דין אחד. אני בכל אופן רוצה להראות את הציוץ האחרון. בבקשה, אני לא אגיד מי, כי אסור להגיד את השם. עירית, אם את רוצה לקרוא, אני אשמח. מה? שירה אדרי, לדעתי. כן, בבקשה. כן, שירה אדרי, החלוקה האמיתית היום היא בין מי שבעד החונטה המשפטית תקשורתית ומי שמתנגד לה. נפתלי בנט, שמסרב להתראיין לערוץ 20 וניסה לסגור... אגב, אני לא יודע אם זה נכון. אני לא יודע אם זה... אני לא יודעתי שהוא מסרב להתראיין לערוץ 20. אוקיי. וניסה לסגור את עיתון ישראל היום. כן, נכון. קצת יותר חמור מלהתראיין או לא להתראיין בערוץ. ואגב, אחרי שאני רואה אותך פה, אני מבינה למה אנשים מסרבים להתראיין בערוץ. משתייך לקבוצה הראשונה, מפלגת ימינה היא מפלגה מפייניקית של חובשי כיפות, מלבד בצלאל סמוטריץ', ולכן אין באמת 83 מנדטים למחנה שלנו. עכשיו, זה נכון שהמגזר, הוא רוצה להיות כאילו השמוץ רק עם כיפה, והוא רוצה להיות הארץ רק עם כיפה, והוא רוצה להיות מהחבר'ה המקובלים, למרות שאתה יודע, הם בחיים לא ישבו בספסל האחורי של האוטובוס. והם בחיים לא יהיו מקובלים. נכון. הציונות הדתית, מה שהיא לא תעשה, אתם לא תהיו מקובלים. כמה שלא תחכו וכמה שלא תדבקו, לא תהיו מקובלים. למה הם לא יהיו מקובלים בעצם? בגלל שיש מחיר לחוסר אותנטיות. אנחנו נדבר בהמשך התוכנית על עניין של... אתמול היה פה סוציולוג שאמר, הציונות הדתית משתלבת, אבל לא משפיעה. היא משתלבת במחיר של איזה... יש דמות בספר מאוד מפורסם של צ'רלס דיקנס, דיוויד קופרפילד, איזה מישהו שקוראים לו יוריה היפ, שהוא מין לבלר כזה שמפלס את דרכו בחנופה כלפי מעלה, יש לו מטרות וזה... וואו. כן. עירית, את מצליפה היום. לא, לא, אני נותנת דוגמה ספרותית, זה... יש, בסופו של דבר, דיוויד קופרפילד חושד בו, לא בגלל שהוא חושד באיזה כוונות נסתרות להשתלט על העסק של המעביד שלו ולהינסה לבת הבוס, אלא הוא מרגיש את חוסר האותנטיות והזיהו, בן אדם שהוא כל הזמן מנסה להתחבב. אתה לא יכול להיות מקובל אם אתה כל הזמן מחשקש בזנבך וזה, וגם תאהבו אותי, תאהבו אותי, תאהבו אותי, זה לא עובד, זה לא מייצר אמון, ויתרה מזאת, זה לא מייצר אמפתיה. ערב טוב לאלעד וולף, לשעבר דובר מרץ. רשמי. אתה כתבת בעבר מאמר שנקרא ביביזם שמאלני, דיברת על זה? כן, דיברתי על זה. בוא תגיד בכמה מילים מה זה ביביזם שמאלני, ואז ננסה להתפתח פה ולפתח ונסות להבין. עירית היא כמובן הרבה יותר משכילה וחכמה ויודעת והכל. אני לא מצליח להבין מה קורה לשמאל.
במיוחד מחנה שמתיימר להיות רציונלי, מה זה ביביזם שמאלני? זהו, קודם כל גם אני לא בטוח שאני מבין עד הסוף, אבל אני יכול לנסות. בהמשך לשיחה, אתה יודע מה? בהמשך לשיחה לחרדים. בדיוק במקום הזה לבוא ולדבר על עולם ערכים, על אידיאולוגיה, ולא להטוות את הסיפור בכן ביבי, לא ביבי. עכשיו, אם אנחנו כבר מדברים, ופה אנחנו גם נמשיך על זה, על המצוקה עכשיו, או על ההתארגנות הנוכחית של השמאל כלפי הבחירות, אם הרציונל הוא אך ורק להעיף את נתניהו, וזה הרציונל בהצבעה, וזה הרציונל בכנסת, וזה הרציונל ברחוב, אז אנחנו גם נקבל את נתניהו שהוא נשאר. כי אם מערכת הבחירות סובבת סביב נתניהו, ואם כל המציאות הפוליטית סביב נתניהו, אז אנחנו נשאר עם נתניהו. ולכן אני רוצה להגיד פה שניים. א', אידיאולוגית זה דבר לא חכם, ההליכה הזאת על הביביזם השמאלני, ולהתנות כל דבר בכן ביבי לא ביבי. נגיד שכן יצליחו, נגיד שזאת אסטרטגיה, נגיד שזאת הייתה אסטרטגיה שהייתה מצליחה. זה עדיין לא נותן לנו את התשובה לשאלה, למה זה כל מה שנשאר, כשאני מקבל את זה בתור אסטרטגיה. תראי, את שואלת שאלה שהיא אולי שאלה סוציולוגית. כן, גם לשמאל יש סוציולוגיה. לא, זו שאלה מאוד חשובה. אני רוצה, אם אפשר להרחיב את השאלה שלך, אם עירית לא תכעס, בעצם אולי אין אידיאולוגיה, אולי נגמר למחנה מה להגיד. אז זה נשאר רק לא ביבי. אני לא מסכים שנגמר מה להגיד. אני חושב שיש פה הרבה מאוד שנים של שלטון נתניהו, והוא שלטון ימין קשה, במיוחד עברנו עכשיו... קשה? קשה מהבחינה האידיאולוגית, זאת אומרת, זה ימין קשה, זה לא... למה? זה לא... ימין שעושה הסכמי שלום עם ארבע מדינות ערב. שהימין מאשים אותו שהוא לא מספיק ימני. וגם סוציאליזם וכלכלת ועדים, הכל... לא, אבל... ניסן קורן, שר המשפטים, השם ישמור. זה בסדר, עכשיו באמת קיבלנו איזה... גם מתאחדות, כן? קיבלנו 13-14 בערך מנדטים של כאילו מהמרכז-שמאל, כשכל השאר הם ימין. יש פה שלטון שהוא שלטון מאוד מאוד ימני. השמאל מנסה באמת... לא לעד, אבל לא... בסדר, בעיניכם לא, אבל בסופו של דבר, בתפיסה, אני לא רוצה להגיד אובייקטיבית, כי בעיניי זאת אובייקטיבית, בעיניכם זאת. לא, זה דעתך, בוא נשמע אותו. לא, אבל מהמקום של השמאל, יש פה שלטון שהוא מאוד ימני הרבה מאוד זמן. נתניהו מוביל אותו. נתניהו גם בדרך, זאת אומרת, גם עם שלושה כתבי אישום, שזה גם אישו, בטח אישו רציני עבור שלטון החוק. חכה, אחד כנראה, לא בטוח. יש שלושה כתבי אישום. ברור הדחיפות והבהילות של מחנה השמאל להדיח את נתניהו היא ברורה, היא הגיונית. אלעד, אתה אדם רציונלי, אני יוצא מתוך הנחה. הנה, אמרת שלושה כתבי אישום, אני הולך איתך. אני חושב שרוב תושבי מדינת ישראל הם אנשים שומרי חוק, וחשוב להם שאנשים פה יכבדו ויצייתו לחוק. זה כאילו עם ישראל לא מקשיב למערכת המשפט. יש פה שלושה כתבי אישום, כמו שאתה אומר, בסקרים אין לזה שום ביטוי. נכון. אילף, אני לא בטוח שאין לזה שום ביטוי. זאת אומרת, כשאתה שואל את השאלה... נתניהו מנצח בלנדסלייד. כשאתה שואל את השאלה, אבל מה זה מנצח בלנדסלייד? תן לו להסביר את השמאל, שימו. תראה, לא, קודם כל בבחירות האחרונות, היה מחנה שאמר אנחנו נלך רק עם ביבי, היה מחנה שאמר אנחנו נלך רק לא עם ביבי. המחנה שאמר רק לא עם ביבי קיבל יותר מנדטים. זה היה דה-פקטו. אלעד. היה 63 מול 57. אלעד, תשמע, זה כמו להגיד שהמחנה שיש לו שתי רגליים. אבל... תראה, לא, לא, לא. ברגע, כשאתה מכניס, נכון שיש מחנה של מרכז ושמאל, ואפילו קצת ימין ציוני, שנתקף בקדחת רק לא ביבי. אתה לא יכול להכניס את הרשימה המשותפת לפי מכנה משותף, כי הרשימה המשותפת זה רק לא, לא כל רשימה. אנחנו חייבים לקיים שיח רציונלי. בסוף אותו מועמד, שלי... אותו מועמד, אלעד, אותו מועמד, שמואשם בשלושה כתבי אישום, זה חסר תקדים, שאולמרט חשבו להגיש נגדו כתב אישום, הוא ירד מתחת 10 מנדטים. עכשיו, את צחקת עם מספרים הערבים וזה, זה לא מעניין לקיים את זה, כי אתה כאילו, אנחנו בתוך הפתולוגיה. אני מנסה לקיים איתך דיון רציונלי שאני בעצמי לא מבין. אז אני נסה. אנשים הולכים לבלפור, הם רואים את ההפגנות האלה, הימין צומח וצומח, הוא כולו יחד כבר חוצה את ה-80 מנדטים. אלעד, מה עוד צריך לקרות כדי שתבינו? אז זה בדיוק הטענה שלי. בסופו של דבר, אם אתה מחשב חישוב גס של מי שהתחייבו לא לשבת עם נתניהו, ומי שהתחייבו כן לשבת עם נתניהו, היה רוב למי שהתחייבו לא לשבת. אבל איפה זה נפל? איפה זה נפל? ופה אני זה... שוב אתה חוזר את זה בתור הזה מסד אידיאולוגי. כי אתם שואלים... בתור אסטרטגיה בסדר. כי אתם שואלים איפה הרוב הרי הולך אחרי נתניהו. אבל אתה קורא לזה מחנה. בוא נמשיך הלאה. זה מאפיין של מחנה. פה בדיוק הטיעון שלי. החומר שמשתף את המחנה זה הוא לא
אידיאולוגי. ולכן גם קרס. לכן בסוף במבחן התוצאה הגיעו דמויות כמו הנדל והאוזר שהם אנשי ימין, ואמרו, אנחנו לא נשאב עם הרשימה המשותפת, אנחנו מעדיפים את נתניהו עם כתבי האישום ועם הכל, כי בסופו של דבר הם עשו בחירה אידיאולוגית. ופה הטענה שלי, מה שאמרתי קודם, שזה גם סיפור אידיאולוגי וגם אסטרטגי. בסופו של דבר, אם מחנה רק לא ביבי יהיה תמהיל לא אידיאולוגי של ימין ושמאל, אז בסוף תמיד יפסיד. כי בסופו של דבר, אני אתן לכם, גם בנט, גם שר, בנט עוד לא התחייב, אבל גם שר מתחייב שהוא לא יישב עם נתניהו. היה ואנחנו נגיע למצב דומה למצב הנוכחי היום, שבידי שר ללכת לבלוק עם הרשימה המשותפת באופוזיציה, או ללכת עם נתניהו לקואליציה. בוודאי שהוא ילך עם נתניהו. הרי זו לא שאלה, כי בסופו של דבר הוא איש ימין. וזו הסכנה. תשמע, יש איזה משהו שאנחנו באמת בסופו של דבר סופרים את הקולות בקלפי, וככה נבחרת. אבל אולי השמאל לא הפסיד. סתם, אני חושבת שיש הרבה דברים שהשמאל ניסה לדחוף לאורך שנים, והצליח. נכון שהסיפור של המדינה הפלסטינית, שגם כן היה עוד איזה אבן יסוד, שכאילו השמאל, קודם תפתרו את הבעיה הפלסטינית, ואחרי זה לא נדבר אתכם כלום חוץ מזה. כמו שאמרתי קודם, יש לנו כלכלת ועדים, יש לנו ערכים סוציאליסטיים, כל המשרדים, קופות החולים, כבר החליפו להורי אחד והורי שתיים, בלי שבכלל מתעסקים איתם. בית המשפט בסך הכל מאוד נוטה לכיוון המרצי. העורכת שואלת מה השאלה. היא לא צריכה לשאול מה השאלה, היא צריכה להגיד יופי של הרצאה. יופי של הרצאה, יופי של הרצאה. אולי ניצחתם בבחירות, לא צריך את הדברים ש... אבל, אגב, זו... חוץ מלרצות שתמר זנדברג או ניצן הורוביץ או יאיר גולן ישבו בכנסת, אתה יודע, יש לפעמים הצלחות יותר חשובות. זו טענה נכונה, בסופו של דבר, בדעת הקהל, היה פה ניצחון של הערכים הפרוגרסיביים במידה מסוימת לאורך שנים. אגב, גם על שאלת המדינה הפלסטינית, נכון שאין היום אולי רוב שרוצה מדינה פלסטינית, או שם את זה בראש סדר העדיפויות. אבל אם תשאלי אנשים, תגידי להם, במצב תיאורטי שבו יש פרטנר הרשות הפלסטינית וכולי, אמנם אנשים אולי משתכנעים שאין פרטנר או שאין דחיפות לנושא. אנשים יודעים שאין פרטנר. אבל ברמה העקרונית, האם הם מוכנים לפתרון שתי המדינות? אני חושב שגם לזה יש רוב בציבור. רגע, השמאל כן חצה אידיאולוגית, השמאל כן חצה איזשהו קו בנושא להטאבים, בנושא עידת ומדינה, בכל מיני נושאים כאלה, השמאל כן ניצח באיזשהו חוק. הוא כן מצליח אדרבה, הוא כן מצליח לנצח בנושאים הסדר היום, הוא לא מתרגם את זה פוליטית. אני רוצה לתת דוגמה, לשאול אותך, גם נשמח לשמוע מה אירית אומרת. תראה, השמאל לא הלך עם הערבים כמו שנתניהו הולך איתם. נתניהו מצליח ליצור דיאלוג ושותפות דה פקטו עם מנסור עבאס, שאגב אני תומך בה. זו שותפות שמגנה מחבלים, לפחות מהצד שלנו וגם מבחינתו, והולכת על מה שבאמת הערבים זקוקים. זה שיפור תשתיות וחינוך והפסקת האלימות המשתולת אצל הערבים. למה נתניהו מעז לעשות מה שהשמאל לא השכיל ופוחד לעשות? תשמע, השמאל וזה אגב עוד... אפרופו בהמשך... הייתה השאלה, אירית? יפה, יופי של שאלה. אפרופו שיחתנו קודם על אפליית החרדים. הפתעת, נכון? בוא נה, את פשוט היום הגעת רשאית. אבל נסה לענות לי על הערבים, אני רואה, זה מרתק אותי. מאותו מקום... אנחנו הרי הגזענים ושונאי ערבים. באמת, אבל זה בדיוק העניין, בדיוק מאותו מקום של הפחד קודם מלהגן על חרדים לצורך העניין. יש איזה מה, בזמן שהשמאל רועד מפחד, יכל להקים ממשלה ופחד לעשות שותפות עם הרשימה המשותפת בכל פעם. הוא לא פחד, היו חלקים שפשוט לא רצו. והיו חלקים... לא רצו. והיו חלקים שפחדו. בגלל שהם ציונים. והיו חלקים שפחדו. בצדק הם פחדו. ויש פחד, יש פחד ללכת לשותפות עם החברה הערבית בחלקים ניכרים מדי מהשמאל, וזה פחד אלקטורלי. הם אומרים לעצמם, הציבור לא יאהב את זה, זה לא שאנחנו לא רוצים. איזה שותפות יכולה להיות עם מישהו שלא מוכן שיש מדינה אחת כולה ערבית, מדינה שנייה כל אזרחיה, והכחשה של המדינה היהודית? עובדה שנתניהו מצליח לייצר שותפות עם מנסור עבאס, ועובדה שבני גנץ פחד לייצר שותפות. שאלה שאני לא מצליח לענות. כי הוא לא עשה הנחת קורבן. ביש את הטעות. לאימה עם הנודה ואחמד טיבית. אני אגיד לך למה אני הוא מתגזן עליהם בזה שהוא נותן להם הנחת סלב. הימין בא ואומר, חברים, מי שמתפרע, מי שמחבל, להיכנס ברבק. אנחנו לא שונאים ערבים, אנחנו מסתכלים לערבים בגובה העיניים, בני אדם, ומי שרוצה להיות פה אזרח שומר חוק, אנחנו עם אהלן וסלן, ואולי מראש, השמאל לא יכול ללכת עם הערבים כמראש. השמאל לא אוהב קורבנות, השמאל לא אוהב מסכנים. הוא שונא אותם. ואם הם לא מסכנים מספיק, אז גם...
הוא רוצח. מי שחלש יותר, הוא נראה לי נהנה מהחיים. לא, הכל בסדר, אני אספר לכם סיפור. בסופו של דבר, הרשימה המשותפת שהלכה ותמכה בבני גנץ אל מול הנשיא, זה היה צעד חסר תקדים בציבור הערבי. זה ממש על ללכת ולהיות מעורבת. והם רצו, הם עשו פה צעד קדימה, והם שום צעד לגנץ, קדימה. הם עשו צעד קדימה, מבחינתם צעד קדימה מאוד משמעותי. שהם הלכו והמליצו על מועמד לראשות הממשלה, והם היו במסע ומתן קואליציוני סוג של... אוי, איזה יופי! ובסופו של דבר... אתה רואה בדיוק הגישה השמאלית. אבל... וואו, רגע, איזה יופי! אזרחי מדינת ישראל, אני בא להרים, אני בא להרים לכם. חברי פרלמנט, מוכנים להמליץ על מועמד לראשות הממשלה. איזה יופי! איזה יופי, איימן. כל כך יפה. את יכולה להסתכל על זה בציניות, אבל היה פה צעד מאוד משמעותי מבחינת הציבור הערבי, ואז באו שמאל, וירקו להם בפנים, אמרו, אנחנו לא מוכנים לשבת איתכם. ברור שלא. ואז בא באמת מנסור אבס, ופה הוויכוח בציבור הערבי וברשימה המשותפת, ואמר, אם השמאל לא מוכן לתת את הלגיטימציה, אני אקבל אותו בימין, אלו נסאלן, תודה רבה, אני רוצה לגיטימציה. למה מרץ היו מוכנים לשבת איתם? גם אופר שלח היה מוכן לשבת איתם, יש עתיד היו מוכנים לשבת איתם. אבל מרץ לא מובילה את גוש השמאל. ויש עתיד, אני לא בטוח, איזה מזל אתה? בטוח. תקשיב, היית מצוין, אתה הופך להיות פרשן הבית שלנו. תודה. אלעד וולף, אתה מעולה, זה מעניין לדבר איתו. נכון. עירית, למרות ש... והוא עמד בהתנפלות של שלנו. למרות שאתה מפריע ואתה באמצע וזה והכל. אני מפריע, נתת פה הרצאה, עירית לינור במסעותיה בדמיון. אני אוהבת, אני אשת תרבות. זה בדיוק, מדובר באשת תרבות. זה היה פוליטי. פרסומות, אל תלכו לשום מקום, זה רק הולך ונעשה יותר ויותר חם, ולעירית יש פה הפתעות. באמת? מה? ברור. חזרתם אלינו, ערב טוב ליוסי יהושע, הפרשן המצוין של ידיעות אחרונות. פרשן לענייני ביטחון כמובן. שלום, ערב טוב, אהלן נירית. תשמע, איתך אנחנו רוצים לנסות לברר, בפתיחה אנחנו, יש לנו עוד נושאים. מה הוראות הפתיחה באש על צהל? יש לי ילדים שמשרתים ביחידות, שירתו ומשרתים ביחידות אפילו מובחרות. כן. אני אומר שניסיתי לנסות להבין מהם מה ההוראות. התחלתי להיכנס אתם לסימפטורות של ההיגיון והמציאות, לא הצלחתי להבין. אולי אתה תסביר לנו. תראה, יש את ההוראות הכתובות שנכתבו על ידי פרקליט הצבאי הראשי. ולא נלאה את הצופים בסוגיה הזו, כי הדבר הכי חשוב בסיפור הזה של ההוראות, זה איך מפרשים אותם. וזה הסיפור. מה קורה לחייל בקצה, שנמצא למשל בחברון, ברמלה, או בפילבוקס בנקודה אחרת? בוא תראה ציוץ, בוא, אני רוצה לצאת אותך שנייה, כן. בדיוק ציוץ על לוחם כמו שאתה מדבר. כן. אנחנו נשמע אותך, נמשיך לדבר. עירית, את רוצה לקרוא? אני טועה, הנה, בבקשה. כן, עדות של ציוד של צחי דבוש, כתב גלץ, עדות של לוחם צנחנים בקו ג'נין עד לפני חודש, מציאות בלתי אפשרית. אני הייתי עד לפני חודש בקו ג'נין, לוחם צנחנים. התדרוכים לקראת התקלות כנגד בקטה, בקבוק תבערה, היו מבלבלים ביותר. שאומרים, אם נזרק בקטה על רכב צבאי ממוגן, אין תגובה. אם נזרק עליך בקטה והזורק יסביר לברוח, אין תגובה. אם בעל הבקטה ולא מראה כוונה על כך שעומד להשליחו עליך, אין תגובה עליך. אין תגובה. אם נזרק עליך, זה כמו אילו, זה כמו אגדת הפסח. אמרת שאני אקרא, ואז בחשה הרכבת משקפיים. כי נהניתי. כן, אז תקרא. אם נזרק עליך בקטה, תמשיך, תמשיך. אתה. אם נזרק עליך בקטה ורק שלא מסוכן אדם, אין תגובה. רק אם כבר הושלך בקטה, וזיהית את הזורק, ממרחק שמסכן חיים, יש להגיב. יוסי יהושע, אני במקום לוחם הגצר, לא הייתי יורה גם. לא מבין? זה הסיפור. שהחיילים עולים לקו, והמפקד שלהם, בין אם זה המ"פ או המג"ד, מתדרך אותם. ההנחיות הן בלתי מובנות, ולוחם למשל באירוע הזה, הלוחם של גצר גולני, מגיע לסיטואציה הזו, מותר היה לו לראות... גצר זה גם לוחם, זה לא... זה לוחם רציני, סיים... זה לא... כן, סיים מסלול שם. מותר היה לו לראות רק בשלב שבו הוא מחזיק את המטען או את הבקבוק תבערה ומיידה. בשנייה שבו הוא זרק את זה וזה לא פגע בו, הוא לא יכול לראות. מה שצריך להתחיל זה נועל מעצר חשוד. עכשיו, נועל מעצר חשוד, תירה באוויר, אם הוא בורח, תירה לקרקע, לרכב, יותר מזה. יותר מזה, אם הוא נכנס לרכב, ואתה רואה אותו נכנס לרכב, והוא בורח, אתה לא יכול לראות על הרכב, למרות שהוא ידע לברכה את הבקבוק תבערה. זה הנחיה למשל מ-2010. עכשיו,
זה, הלוחם צריך לדעת שהיה אלוף בשם אבי מזרחי, וב-2010 הוא תיקן, כן, והוא תיקן את הפקודות, והוא קבע שיותר לא יורים על רכבים פלסטינים, אוקיי, בתנועה, כי אולי נפגע בחפים מפשע. אז גם במקרה כזה, כשאתה רואה את המחבל נכנס לרכב, אתה לא יכול לראות עליו. אתה יודע מה, אני אגיד לך מה אני לא מבין, יוסי, רגע, אני אגיד לך מה אני לא מבין. נגיד שיש פרקליט צבאי ראשי, או פרקליטים צבאיים ראשיים שרוצים להקל. כלומר, להקל על הפלסטינים ולהכביד את ידם על חיילי צה"ל. נגיד, בסדר, אבל למה הפקודה לא מובנת? זהו. אני אומר לך שאני לא מכיר כמעט חייל צה"ל שאומר לי, כן, אני מבין מה הם רוצים. נכון, ולכן האמירה של הרמטכ"ל השבוע, כלומר, הוראות הפתיחה באש מאוד ברורות, מאוד פשוטות, ולמעשה... רגע, אז למה החייל הזה הודח מה... תראה, החייל, תראה, החייל קודם כל על התפקוד... החייל לא הספיק, אני ראיתי את הסרטון, רואים, אתה הוא מדליק שלק וזה, ואז... קודם כל על התפקוד המבצעי שלו, הוא לא היה אמור לרדת לבד, הוא היה אמור לרדת עם הצמד שלו לאירוע הזה, כן, והוא יכול היה לנהל מרדף מיד אחרי, או לרוץ ולתפוס אותו, או לראות באוויר, אוקיי, הוא יכול היה לעשות עוד כמה דברים. הוא לא פתח בנוהל מעצר חשוד. בנוהל מעצר חשוד. אבל מכאן הדיון הוא על הנהלים, זאת אומרת, כל למשל ידוי אבנים, אומרים לו, ללוחם בקצה, שאם מיידים עליך אבנים ואתה רק בסכנת חיים מיידית וממשית. עכשיו, מאיפה ילד בן 19 אמור לדעת עם הסכנת חיים, באיזה דרגה היא ובאיזה שלב? בכתב נראה לי די מסכן חיים. אבל אבן, את יכולה לדעת מתי בסכנת אבן ידיד. אני מזכיר לך שאבן הרגה היא תמיד בניגל. נכון. אוקיי, את לוחם גצר גולני. את האיש הערבי. כוכבי הוא איש חכם מאוד. נכון. אנחנו מחזיקים ממנו, אני יכול להגיד עליי שאני מחזיק ממנו בתור מטכ"ל מצוין. אוקיי. שהוא אומר הוראות הפתיחה באש על צה"ל ברורות. לא, הוא יודע... שהוא חושב את זה באמת? לא, תראה, יש את ה... אני חייב להודות, אני כתבתי גם בגילוי נאות. תראה, אני גם, נקרא לזה ברוכות, אכלתי את זה. אתם יודעים איך זה כשאתה בא עם הרמטכ"ל, עם האלוף, עם המח"ט? חבר'ה, ההוראות ברור, הכל ברור, הכל ברור. אבל באמת, לחיילים זה לא היה ברור ולא ברור, וראיתי אס-אמסים שהורים שלחו לי מגצר גולני, דיברתי עם החיילים. העסק לא ברור. יש בלבול רב, יש הבדל בין לוחמים למשל בגזרה אחת באיוש לבין גזרה אחרת. כל מפקד אמר את זה היום רוני נומה ואני צייצתי, זה רוני נומה היה אלוף פיקוד המרכז. הוא אומר, הבעיה בכנות, הוא אמר, הבעיה היא בתיווך שלנו, של המפקדים. הבעיה של המפקדים שאיך הם מתווכים את הוראות הפתיחה באש לחיילים. בוא נעבור לך את זה, וכל אחד... חיילים מוחדים להגיב באש... יש לנו, יש את... יש שם אחד שאותו אמרנו, אלאור עזריה. תראה, אלאור עזריה... לא, אלאור עזריה, תשמע. אלאור עזריה, זה לא היה בתוך האירוע. נכון, לא היה בתוך האירוע, יש את ה-11 דקות. אירוע אחר לגמרי. נכון, ועדיין. אגב, הדבר המשותף זה הצילום. זאת אומרת, אם אלאור עזריה לא היה מצולם, ולא היינו יודעים, ולא היינו רואים את הסיפור הזה, ואם צהל לא היה מחליט ללכת על הראש שלו עם נעליים צבאיות. במקרה של אלאור עזריה, לא באמת הייתה ברירה כשלוחם מבצע את מה שהוא עושה 11 דקות אחרי ירי נמק כנקמה. בוא, אני רוצה לבוא איתך נושא, כי יהיה לנו עוד הרבה זמן. נגיד, זה לא הילד של כולנו. אתה, כשגנץ נכנס לפוליטיקה, צריך להחמיא לך, להרים לך, אתה היית מאלה שאמר, לא בטוח שכל מישהו הוא רמטכ"ל והיה גנרל, מתאים לפוליטיקה. נכון. בשמאל, צלבו אותך. נכון. יאללה, כך, מרים לך, אחי. לא, תראה, זה היה ברור. לי זה היה ברור, מי שהכיר אותו. מה היה ברור? הוא לא היה מתאים, הוא לא מתאים לפוליטיקה. לרמטכ"לות הוא הגיע, באמת, אני לא רוצה לפגוע בשמו, בכבודו, אבל צריך גם להגיד את האמת. הוא לא היה המועמד להיות סגן הרמטכ"ל, והוא נבחר כמועמד פשרה. ולאחר מכן, כרמטכ"ל, גדי איזנקוט בא לאהוד ברק ואמר לו, תשמע, אני לא הייתי סגן, תן את זה לבני גנץ, שכבר היה סגן. ניקח את הקדנציה שלו, היא לא הייתה מבריקה, לא, אם אנחנו לוקחים גם את הניהול של צוק איתן, גם את העובדה שבכלל לא היה לו תוכנית רב שנתית, ומי שהכיר אותו אוקיי. ידע שבמסגו ובאופן הניהול... אנחנו יודעים שאתה וזה, איך יהיה אוקיי. אייזנקוט? שאלה מצוינת. שאלה תראי, טובה. תראי, תפתעת אותנו. שאלה באמת טובה. רגע, אני יכולה. אמרת שיש לי הפתעות. אז ככה, תראו, לאייזנקוט אין אספירציות להיות מספר אחד. אייזנקוט יודע להיות מספר שתיים ומספר שלוש. הוא בא לעבוד, הוא לא חושב שימליכו אותו לשם, והוא לא בוט... הוא בא להיות אופרטור. תגידי לי אם אייזנקוט יהיה שר טוב, או למשל מנכ״ל משרד רועם טוב, או הפרויקטור של הקורונה מספר אחד הוא יהיה. כפרויקטור, הוא באמת האיש הנכון במקום נכון. האם הוא בנוי לפוליטיקה? האם הוא ילך לכנסים? האם הוא יעבור בין בתים? האם הוא ילך למימון או אותו לאירועים?
אין סיכוי, הנה אני אומר לכם. הוא הולך באופן עצמוני. אין סיכוי, לא, לא. גם לזה אני בספק אם הוא הולך אצל אמא שלו באילת, אני גם בספק. הוא רוצה לבוא לפוליטיקה? אני חושב שכן, רק במידה ובמקום שבו הוא יכול... למה מהשיעה? מה יש להם? לא, במקום שבו הוא יוכל להשפיע. אז גם תראה את אופיות, תראה את כל הרמטכ"לים הלכו לעשות כסף. גנץ לממד החמישי, אייזנקוט לשמן, אשכנזי לשמן, כמובן, אשכנזי לשמן. אייזנקוט הלך ל-INSS, הוא יושב במכון. הוא לא, באמת, אין בו גם את הדחף הזה. זאת אומרת, אם יוצא לו תפקיד או מיקום שבו הוא יכול להשפיע... הוא יכול גם להגיע לליכוד פתאום? אני לא מעריך, אני לא מעריך שהוא איש שיכנס לליכוד, גם לא אחרי מה שהוא חטף אחרי סיפור אלאור עזריה, אבל כן הוא רוצה להיכנס, לא בכל תנאי, לא יהיה מספר אחד, זה בטוח, הוא לא רוצה להיות מספר אחד, אין לו גם, אתה יודע, בוא נגיד גם... אין לו גם את הנתונים של בני גנץ בנירות. מה שדיברו על זה, אני זוכר אנשים שהגדירו אותו. לא, תגיד, הוא חמוד. מי? אייזנקוט. הוא חמוד, כן, לא גבוה, חתיך, קומתה אדומה, וכו, אין לו... לא יכולים להיות גבוה. בסדר, יש חלק, יש... אבל הוא מגולני. יש לי מילה שעומדת לי על נירות, אבל אני לא אגיד אותה. ואני מאוד מצטערת. בוא נגיד, גם הוא מודע לסיפור שלנו. גנץ הוא לא דובילר. מה? גנץ הוא לא דובילר. אף אחד לא, הוא רמטכ"ל, זה... אף אחד לא? יש הרבה דברים. לא הבנתי. בקיצור, אני חושב שהוא כן יקן. אני חושב שאם תהיה לו הצעה טובה והוא יוכל להשפיע, אני חושב שהוא ייכנס והוא איש ראוי. יוסי יהושע, פרשן הביטחוני המצוין של ידיעות אחרונות, ניסית להזכיר אותנו בהוראות פתיחה באש, מודה שלא הצלחתי להבין, אבל... למה? הבנו שהן לא ברורות. הבנו שהן לא ברורות. תודה רבה לך. תודה. אנחנו שוב נצא לפרסומות. עירית ממשיכה להכין פה הפתעות. נכון, עירית? היא זורמת, אתם רואים? דקה ותחזרו אלינו. חזרתם עלינו. לפני שנתחיל עם חנן המיור המצוין, אני רוצה להקריא לכם תגובה ששלחה לי עכשיו טל, אלייך ואליי. אליי? היי, ערב, טוב, ערב נעים. אני חייבת להסיר את תשומת לבכם. ברגע זה אני צופה בתוכנית של ריקלין יחד עם עירית לינור, וכל הזמן זה חוזר על עצמו. אז אחת ולתמיד אני רוצה להתקן את כולם שזה לא שלושה כתבי אישום נגד נתניהו, זה כתב אישום אחד עם שלושה סעיפים, אומנם מזוהים, זוהים. Mm-hmm. ריקלין, תחזור על זה. עירית לינור ואלעד וולף וכל זה, נא להתקל את כולם מראש. אבל אני קוראת מהשלטים שוחד מרמה והפרת אמונים, זה משפיע עליי. אז זה כתב אישום אחד עם שלושה סעיפים. ערב טוב, חנן המיור המצוין. ערב טוב וערב טובי. לפני שבוע התארחת אצלנו על הספר, הסדנה להנדסת התודעה, הופך להיות רב מחר, מלא אנשים קונים אותו, והנה הזדמנה לנו תקרית מצערת מאוד, בערג הנער היקר והאהוב שלנו, אוביה סנדק, זכרונו לברכה, שאתה עקבת אחרי למשל הדיווחים של וויינט. כן. ואתה רואה מה? מה? זה מבאס מאוד מה ששמתי לב. אני הסתכלתי איך, על האופן שבו סוקרה בוויינט התקרית שבה הוא נהרג, והשוויתי אותה לתקריות אחרות שסוקרו, של תקרית אחרת שסוקרה בוויינט, שגם היא המהות שלה הייתה אלימות שוטרים. אלא אם כן, אנחנו וויינט טוענים שמה ש... הדבר החשוב שקרה ב... עם ה... הנה, אנחנו רואים את ה... עם המוות יפה של האהובה. אחרי יידוי אבנים על פלסטינים... עכשיו, מה? בוא נפרק את זה. פרק. הכותרת שאנחנו רואים פה מכילה 53 מילים. 24 מילים מתוך ה-53 האלו עוסקות בחשד לאלימות מצד אהוביה סנדק, זכרו לברכה, וחבריו. עוסקות בחשד... בכלל בכותרת, מה שהוא בגדר חשד הופך לעובדה, כן, של יידוי אבנים, כן. אבל מתוך 53 מילים, 24 עוסקות באשמה שלו, ורק 14 מילים, גם חלביות, מינוריות, מסויגות, עוסקות באלימות המשטרה. זאת אומרת, מה שעורכי וויינט מכוונים, מהנדסים לנו את התודעה באמת ברובד מאוד נמוך של מודעות שלנו. זה במודע? הם עושים את זה בכוונה? זה, שנייה, רק נגיע לזה עוד רגע, אבל זה שהסיפור פה הוא מה שמוקדשות לו רוב המילים, שהם באו לידות אבנים בערבים. והייתה תקרית והוא נהרג, והוא נהרג בזה. עכשיו, השוויתי את זה, בואו נעלה את הידיעה על אלימות של שוטרים בבלפור, וגם כן, בוויינט. ששם לא נהרג אף אחד. אף אחד לא נהרג. שם מה שקרה זה שמפגין טוען שאחד השוטרים בעט בו. 51 מילים. הנה, בוטר, בבקשה. הנה, 51 מילים. כן? כן. מתוכן, רק 11 מילים הם כאילו בטענה, אל מול ה-24, הם כאילו בטענה להתנהגות של המפגינים, וכל יתר 40 המילים
בישירות או בעקיפין עוסקות באלימות של השוטרים. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים פה זה ככה, מבחינת ויינט, באופן מאוד, אני רוצה להגיד ארמומי, כי זו חודש השאלה שלך אם זה נעשה בכוונה או לא. לא יודע אם זה נעשה בכוונה, אבל באופן... אני בטוחה שלא. את בטוחה שלא. אני נוטה כן. כן. להסכים איתה. אני לא מסכים. אני נוטה להסכים עם מירית. לא משנה, אבל זה לא משנה... הם מכוונים את זה. זה לא משנה את השורה התחתונה. הם מכוונים את זה, לא אכפת להם הנער הזה שנהרג. הם שונאים את נוער הגבוהות, הם מכוונים את זה שהוא... אני טוען שבגלל... תן לי רק להשלים. לא, אני רוצה להגיד לך משפט, למרות שכועסים לפעמים שאני כותר. הם בכוונה יוצרים את המצב שהמשטרה מתנהלת ככה לנוער הגבוהות, ולא מעזה לפגוע באחרים. הם יוצרים אווירה, אתה צודק. נכון, בזה אתה צודק. אתה צודק. האם בכוונה הם עשו ככה? אני מסכים עם עיריית שלו. אבל העובדה היא, והיא בלתי ניתנת להירעור כשאנחנו רואים את ניסוחי הכותרות, היא שכשנער גבעות נהרג על ידי אלימות מופרעת וברוטלית של המשטרה, מזעזעת הנגיחה ברכב והמרדף, אז הסיפור הוא האלימות... ואין תגובה עדיין של המשטרה על הנגיחה. אז הסיפור... שלא לדבר אחר כך על מה שהם עשו כדי... הם עכשיו עוד מאשימים את הדברים. לא, הכסטוח שהם לא נתנו, שהם מפעילים אלימות על חבר כנסת, מה זה? סמוטריץ'. אז כשהסיפור הוא שהמשטרה הורגת נער גבעות, הורגת נער גבעות, לא הורגת, סליחה. אנחנו לא יודעים את זה, סליחה, אנחנו צריכים להיזהר, אנחנו צריכים להגיד את האמת, אנחנו לא יודעים מה יש. חוזר בי, חוזר בי, חוזר בי. כשנער גבעות מוצא את מותו בתקרית עם המשטרה, הסיפור הוא האלימות של נער הגבעות. וכשמפגין בבלפור נבעת... היית צריך להשוות את זה נבעת על ידי שוטר? מה זה? פחות מזה לסלומון טקה. אולי סלומון טקה השפעה פה יותר נכונה? כי התקשורת מאוד אוהדת את ההפגנות. זה ההפגנות, זה באמת סניף תקשורתי. זה החבר'ה שאני מכירה אותם, והם באמת מגינים על הדמוקרטיה בדרכם. אבל יש פה באמת עניין שאם אתה לא יכול לראות שאתה באמת ציבור מוחלש, ואז אתה נזכר בו כשאתה רואה איזה מה מוחלש יותר מאשר להירות על ידי המשטרה, ואז זה מהדהד את כל הדרמה האמריקאית שהיא שונה לחלוטין ונראית אחרת לחלוטין. הוא לא נורא על ידי המשטרה סלומון טקה. מה? שוטר. הוא לא ירה בו, הוא ירה, הוא קיבל נקס. כן, אבל מי שוטר כתוצאה מירי של שוטר, היא צודקת. אבל הוא לא ירה בו, לא משנה. ברור, הוא לא ירה בו. גם פה הוא לא דרס אותו בכוונה, הוא פגע באוטו. אני מניחה שהשוטרים לא התכוונו להרוג את אוביה סנדק, זיכרונו. לא, מה פתאום, אני לא טוען. אבל הכיסוי, תשמע, אנשים, יש דברים שהם אוהבים, ויש כאלה שנוגעים לליבם. זה כמו ששימון אמר, ליבם, אני לא רוצה להגיד גס, אבל ליבם אדיש למוות הנורא הזה של הנער הצעיר הזה. וזה ניכר בניסוח של הכותרת. חנן, אני יכול לראות מחירות הספר. לא מספיק אנשים קונים, צריך להיכנס לאתר של סלע מאיר. אני אומר לכם שוב, אתם רוצים לא לדבר סתם? אל תגיד לא מספיק אנשים קונים, רגע. הסדנה להנדסת התודעה. המהדורה הראשונה כבר כמעט עוזלת, נשארו עשרות התקנים בודדים. לא, אני צוחק, קונים נהדר. ואם לא תרשמו מהר, אז לא יישארו לכם ספרים, תצטרכו לחכות חודש. לא תדעו מה כתוב על עירית בספר. הוא חותם על כל העותקים. אני בספר גם? אגב, גם אני בספר. אני לפניך. האמת שזה נכון, את לפניי, ואת הרבה יותר חשובה, ואת הרבה יותר יפה, ואת הרבה יותר תרבותית, ואת הרבה יותר חכמה. אבל אני תותח. אקדח מים. חנן המיור. חנן המיור, תודה רבה לך. זה רק הולך ומשתפר פה, המפיקים פה צועקים. דקה פרסומות, תחזרו אלינו. תכף שיחה מאוד מאוד מעניינת. תרבות, תקשורת ומשפט. האם יש איזה קשר ביניהם? דקה. ערב טוב, חזרתם עלינו. קראתי לפני שבוע, נדמה לי שבועיים, מאמר מצוין במגזין אפוק של, תציגי את עצמך? מאיה מזרחי. מאיה מזרחי, אני נותן לה, אני יודע. לא, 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 אתה שכחת את השם שלי. ממש לא. שכתבה מאמר מצוין יחד עם... אייל לוינטר, העורך. כן, נדמה לי שהוא גם העורך של אפוק. כן. כתבה מאמר מצוין על תרבות ואומנות, אבל היא נתנה שם כל מיני מדדים ודברים שאנחנו ננסה טיפה להרחיב עליהם, כדי לראות האם הם קשורים לדברים במציאות של היום, ואני רוצה להקריא לפני זה קטע, ואז נתחיל לדבר איתך, בסדר? ברשותכם? הנה, עירית, אני שם משקפיים, וזה הולך ככה. בסרט הדוקומנטרי, מדוע היופי חשוב, אומר הפילוסוף הבריטי ג'ורג' סקוטון. רוג'ר סקוטון. כן, אם בעבר, כשהיית שואל אנשים, אם הם יודעים מה המטרה של שירה, של אומנות, או של מוזיקה, הם היו עונים יופי. אם היית שואל למה, היית מבין שיופי הוא ערך חשוב עבורם, כמו אמת וטוב. אבל אז, במאה ה-20, היופי הפסיק להיות חשוב. מטרתה של האומנות הייתה להטריד ולשבור איסורים מוסריים.
האומנות כבר לא עסקה ביופי, אלא במקוריות. לא משנה איך היא הייתה מושגת, ואיזה מחיר מוסרי היא גבתה. הפנינו את הגב ליופי, ואנחנו מוקפים היום בקיור. מה זה נותן דוגמאות של כל מיני מיצגים, שאולי נדבר עליהם תוך כדי. ואני רוצה לשאול אותך, בואי תגידי קודם כל את התזה המרכזית של המאמר הזה, ואני מכוון לזה שאת אומרת בעצם... תן לה להגיד את התזה. אוקיי. אני אגיד. אוקיי. ערכנו תחקיר שבעצם מתחיל מאמצע המאה ה-19 עד לתוך המאה ה-20, שבעצם עוקב אחר קבוצות מרקסיסטיות, אנרכיסטיות, שפעלו באותה תקופה ושינו למעשה את האומנות, שינו את המהות האמיתית של האומנות, את המטרות שלה. אם בעבר, כמו שסקרוטון כאן מזכיר בקטע היפה הזה, באמת האומנות עסקה במשך אלפי שנים בחיפוש אחר האמת, ייצוג של היופי, של הטוב, של הישר. הם ייצגו את זה בכל מיני דרך אלגוריות וסיפורים היסטוריים, סיפורי תנך. אז במאה ה-19 אומנים שינו כיוון לחלוטין, ובצורה די דרמטית, והתחילו לעסוק בנושאים שהם יותר חברתיים, פוליטיים, התחילו לעסוק במה שהם מרגישים. ומה שחשוב שהם שברו את הסטנדרט, את אומרת, יש שם ציטוט מדהים שלכם, סליחה אירית, זה פשוט נורא חשוב, אחרי זה תמשיך יד, את אומרת שמה, שאם אין סטנדרט לאומנות ואין אמות מידה, אז בעצם אין תרבות. אם תרבות נמוכה ותרבות גבוהה, אי אפשר להבדיל ביניהם, אז אין תרבות בכלל. אז כן, זה תהליך הדרגתי שקרה במאה ה-20, למעשה חלק מהשאיפות שלהם היו לנתק את האומנות מהיסודות המסורתיים שלה. ובעצם מה שקרה תוך כדי, שנוצרו הרבה אמיתות, הרבה סוגים של אמת, אין חיפוש אחר אמת אחת, כמו, קצת כמו האידאות של אפלטון, שאנשים נעשו... אבל זה לא חלק מהחופש של האומנות. נגיד אם את מדברת על האומנות היותר יפה והיותר של הנשגב, אנחנו יודעים, הקפלה הסיסטינית צוירה בהזמנה של האפיפיור. היו נושאים שהיה מותר לצייר כאלה שלא. לקפלה הסיסטינית יש לציור סיני ויפני גם כן יש חוקים. גם להם יש פרופורציות, יש חוקים ויש ממד. אבל אני פה... היא אומרת איתך שיש אומנות שלהם. אני שואלת את מאיה, אם לא חלק מהחופש הניב גם יצירות מכוערות, מתריסות, פוליטיות. אז זאת טענה מאוד נכונה. וזה באמת מה שלומדים היום בספרי ההיסטוריה של האומנות, באוניברסיטאות, בבתי הספר. לומדים למעשה שהייתה השתלשלות מאוד טבעית, היסטורית, שהובילה על הדבר הזה. אבל בכתבה קודמת וגם בכתבה הזאת, אנחנו מראים, באמת מראים בפעם הראשונה, אני חושבת, איך הכיעור נחשב ערך? לא, נתונים שדעת הקהל, הציבור עצמו, מאוד לא אהב את האומנות המודרנית במאה ה-19 בפריז ועד שנות ה-50 בארצות הברית. כלומר, אנשים לא אוהבים את האומנות. נשארו לנו חצי דקה, אני יכולה להגיד לך. סליחה, אני יכולה לדבר. לצערי הרב, אפשר לדבר על זה שעה שלמה. האם אני עושה חטא כשאני אומר שהחוסר סטנדרט, חוסר אמת וחוסר אתיקה וחוסר כללים מהאומנות גלש למשפט ולתקשורת ולעוד הרבה תחומים בחיים, ומשם, מהיעדר התרבות והאומנות, הכל התחיל. אז כן, ראיינתי פרופסור שפשוט אומר שאנחנו חיים היום בתרבות ברברית. הוא ממש אומר את וואו, זה. וואו, מסכים איתו. שהוא אומר, ברגע שאתה לא יכול להבחין בין יופי לחיור, אין לך אמות מידה, אין לך סטנדרטים מוסריים שיכולים לאפשר לך להבדיל בין הטוב לרע, בין הנכון למוטעה, בין אכזריות לאדיבות, וזה זה הולך עוד יותר עמוק. צריך לקרוא את הכתבה. אנחנו נקרא. מה זה הכתבה? ויותר כתבות. זה מאמר נפלא, אני רוצה להמליץ לכם על המגזין הזה, אפוק. הוא מגזין נהדר, כדאי לכם לקרוא אותו. מאיה מזרחי, יכולנו לדבר עוד הרבה זמן. ממש. אבל אנחנו עכשיו, אירית לינור, כמובן, תודה רבה לך. איך היה לך? אתה יודע, עוברים דברים יותר קשים בחיים. ועכשיו, אנחנו עוברים לסיפור המרכזי. עם מרל סגל ובועז גולן. מה קורה איתכם, חברים?